אז כדאי מאוד לבחור את הגודל הנכון לסלון שלכם. אתם רואים פה 3 תמונות של פינת ישיבה ממבט עליון, שבהן הספות והשולחנות הם זהים, אוקיי? מבחינת גודל והמיקום, מה שמשתנה זה אך ורק גודל השטיח. מה לדעתכם הגודל המומלץ מבין השלושה? ימני, אמצעי, שמאלי. שמוליק אומר אמצע. עוד מישהו רוצה להגיד מה הוא חושב? איילת, שני, עירית, אסנת, שמאלי, רן אומר. עוד מישהו? שמוליק, אז תיקנת. אז ככה, אני רוצה להגיד אתם שניכם צודקים. האפשרות הימינית היא היחידה שממש ממש לא מומלצת, ואני אסביר. השטיח השמאלי הוא הכי מומלץ מבחינת הנראות. הוא מאחד לנו את כל הרהיטים בסלון, והתחושה שנוצרת היא של פינת ישיבה מרווחת יותר. האופציה האמצעית היא גם בסדר, משום שהשטיח תוחם לנו את כל הקונטור של הרהיטים, לא מקטין לנו את החלל הזה של פינת העבודה, של פינת הישיבה, סליחה. ולפעמים האופציה האמצעית תסתדר לנו יותר מבחינת הפרקטיות, כי אנחנו לא תמיד נרצה שהרהיטים ישבו על השטיח, מבחינת נוחות וניקיון וכולי, אבל האופציה הימינית היא זאת שממש לא מומלצת, ואם זה מה שיש אצלכם בבית, אני מאוד מאוד ממליצה להחליף. כי כמו שאתם רואים, השטיח יוצר פה תחושה שהוא תלוש, המרחקים לא נכונים, אין לו את הכוח והיתרון הענק שיש לשטיח. רגע, פספסתי את מה שרציתי להגיד על השטיחים. אוקיי. ושאלה אחרונה שאני רוצה לשאול אתכם בהקשר הזה של שטיחים, מכאן יש פה אנשים שלא מסוגלים לחשוב על שטיח, או מכירים אנשים שאין מצב שהם יכניסו שטיח הביתה, סרבני שטיחים, ואם כן, למה זה? אנחנו לא רוצים שטיח. הילד סרבנית, למרות שאני אוהבת את המראה, כי זה צובר אבק, מחמם ולכלוך. אוקיי. אז נכון, רוב האנשים שלא רוצים שטיח, הם ממש נמנעים מזה, למרות שהם חושבים שזה יפה ויש לזה את הכוח הגדול הזה, בגלל לכלוך. אז תפתחו את האוזניים, יש פטנט חדש, לא חדש, בשבילכם, אולי בשביל חלקכם הוא יהיה חדש, שטיחים, כביסים, אצלנו במכונת כביסה בבית, כן, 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 שטיחים שיכולים להגיע לגודל מאוד מאוד מכובד של 2 מטר עד 3 מטר, כן? אפשר למצוא אותם בכל הרשתות המוכרות. למשל, אני זורקת, השטיח האדום, יש להם קולקציית שטיחים כביסים, אוקיי? זה שטיחים שהם, הריגה שלהם היא שטוחה, דקה מאוד מאוד מאוד, ולכן מקפלים אותם, זה מגיע למצב מאוד מאוד דק, כמו של צמיחה, ואז אנחנו יכולים לכבס אותם. והם עמידים וטובים, ואין מה להרחיב. נכון שיש שטיחים כביסים שהם ממש כמו צמיחה, ואז צריך, זה מגיע עם איזשהו משטח תחתון כזה של מונע החלקה, שזה נצמד ולא זז, אבל זה לא השטיחים הכביסים שאני מדברת עליהם, זאת גם אופציה, אבל השטיחים הכביסים הם ממש, כמו שאתם מדמיינים, שטיח לכל דבר, אז תעיפו מבט אם זה מעניין אתכם. ומפה אני רוצה להגיד שהשטיח הוא מלך,